אז יצאנו לרחוב לבדוק את החטיף החדש של טירת צבי, סנקני. אני יכול לתת לכם לטעום חטיף, אבל למה תכניסו עיניים? אוקיי. איזה מספר זה? זה מספר, מה זאת אומרת? יופי. לפה ישר? אתה יודע, אתה צריך לדבר, אני לא... מה דעתך? וואלה, טעים. אפשר לתרום את זה כבר. האמת שזה טעים, אחי, במקום הפיצה. וואי, זה טוב, אחי. וואלה, טעים, אחי. שערות? סנקניק של טירת צבי. אוי, נדיר, תודה. יש עוד טעמים. ברביקיו? גם קיבלתי את זה חינם, אז בכלל. מה קיבלתי, תביא. לא טוב, אחי. איפה קנית? סופר. אתה איתם את הטעם השני? אוי, נדיר. וואי, נדיר. אני מודה טעים. וואלה, אש. אהבתי מאוד, גם אני וגם החתול. תשאיר לי על טירת צבי. טירת צבי, זה הדבר שאני אוהב לעשות ולאכול.